נוסעים מהר סיני ומגיעים למדבר פרן. זה כתוב בסוף פרשת בעלותך, שלאחר נסעו העם מחצרות ויחנו במדבר פרן. אם עד תחילת פרשת שלח לך נמצא סיפור המרגלים, כן? אבל ברור שסיפור המרגלים מתרחש ממקום, כלומר נמצאים במדבר פרן, ממקום שעולים בנגב, כלומר הוא נמצא מתחת לנגב, כן? עם ישראל, והם עולים בנגב ובאים עד חברון. אז הם חוזרים בחזרה לאותו מקום, ואז העונש וכל מה שקשור בו. אפשר לראות גם שסיפור המרגלים התרחש שעם ישראל יושב מתחת להר הנגב, שאנחנו רואים בפסוק, נגיד בפרק י' פסוק כ"ה, והמלכי והכנעני יושב בעמק, מחר פנו סעו לכם מדבר דרך ים סוף, כלומר רדו למטה. וגם אחר כך כתוב בפרק י' פסוק מ"ה, וירד המלכי והכנעני היושב בהר ההוא ויקום ויקטום עד החורמה. זאת אומרת שכשהמעפילים מנסים לעלות אל ההר נגד רצון השם ויעפילו לעלות אל ראש ההר למור, ההר הוא הר הנגב, אז הם חוטפים מהמלכי והכנעני. משם עד הפסוק שקראתי עכשיו בפרק כ', אין ציון זמן. הוא לא כתוב זמן, יש מאורעות מתגלגלים. המרגלים, אף על פי שאנחנו לא יכולים לדעת בדיוק מדברי התורה, יש מסורת בחז"ל, כן, שזה לוקחת את זה ל-17 בתמוז עוד מעט, אבל זה מסתבר. זאת אומרת, אם אנחנו מושכים מ-20 באייר תנועה של דרך שלושת ימים לטור להם מנוחה, ואז מסע, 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 לפי המקומות, אז אנחנו יכולים להגיע פחות או יותר, אנחנו נכנסים לתוך סיוון או לתוך תמוז של השנה השנייה, ואז נגזרה גזרת 40 שנה. נכון? זה מה שאנחנו יודעים. עד עכשיו לא היה ציון זמן, ועכשיו כתוב בסיפור מרים, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין, בחודש הראשון, וישב העם בקדש. אף על פי שהזיהוי קדש, תכף נחזור לזמן, לא היה מפורש בפרשת המרגלים, שם היה כתוב רק מדבר פרן, אבל אנחנו מוצאים את הזיהוי של המקום שהמרגלים היו בו כקדש במקומות אחרים. למשל, כשמשה רבנו מדבר עם בני גד ובני ראובן, אז הוא אומר להם בפרק ל"ב, בהמשך הספר, למה תניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ שנתן להם השם? כה עשו אבותיכם בשולחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ. אז כתוב שבאמת מקום השילוח היה קדש. וכן אנחנו מוצאים, מה זה? זה יכול להיות שפספסתי. אני מדבר פרן קדש, תודה. פספסתי את הפסוק הזה, אתה צודק. ועוד פעם אנחנו מוצאים את הזיהוי של קדש, תודה, בספר דברים, כשמשה רבנו מספר את הסיפור מחדש, כן, אז כתוב שם בסוף פרק א', ותשבו בקדש ימים רבים כימים אשר ישבתם ונפן ונישא המדבר. כלומר, אנחנו מוצאים את קדש, או קדש ברנע, שהיא במדבר פרן, כמקום מרכזי שאליו עם ישראל מגיע, הן בסיבוב הראשון של הגעתם לקראת ארץ ישראל בסיפור המרגלים, והן בסיבוב השני. כלומר, חלפו 38 שנים, ועכשיו הם מגיעים שוב לקדש. עכשיו, איך אני יודע שחלפו 38 שנים? אני לא אמרתי את זה עוד. כן, פרק א', פסוק א', זה אחרי 38 שנים. לא מפורש, אבל לפי עניין הדברים, כלומר, שיש פה מות מרים מצוין כאן, ואז החטא של משה ואהרון, ואחר כך, ברציפות, בלי ציון זמן, סיפור אדום, כן, יהיה כניסה לאדום, ומיד אחר כך מות אהרון, אהרון מת באור ההר, כל זה קורה ברציפות, במסע אחד, כאילו במגמת תנועה אחת. אנחנו יודעים שאהרון מת שנה 40, כשהיה בן 3, 123 שנה במותו באור ההר, זה התורה מפרשת, כן, לא במסורת, אלא זה מפורש, הפרשה שלנו באופן חלקי, אבל אחר כך זה פרשת מסעי, מפורש שאהרון מת באור ההר בן 123, ואנחנו יודעים שאהרון היה בן 83, ומשה בן 80 שנה במצרים, אז החישוב מביא אותנו לשנה 40, וגם הסיפור כולו, זאת אומרת, רצף הסיפורים מקדש, תכף נראה את התנועה, נראה את התנועה הגיאוגרפית, מקדש אל אדום, אל אור ההר, אל ערד, ואחר כך הירידה דרומה, והליכה מזרחה,
הוא כולו רצף שאנחנו מכירים מהסיפור של משה רבנו בספר דברים, כשהוא חוזר על כל הסיפור בשנה 40. אז ברור לנו שהתאריך הזה שמופיע כאן בפרק פסוק א' מביא אותנו הישר אל השנה 40. מתי היה הציווי על פרה אדומה? אנחנו לא יודעים, כן? מתי הייתה פרשת קורח? מתי היה המרד של קורח? כנראה אחרי ישלח לך. כנראה אחרי את המרגלים. מי שלא כתוב, למה אתם חושבים ככה? למיתנו במדבר. הטענה של דתן ואווירה מקשרת אותו, כן, יוצרת זיקה ישירה לחטא המרגלים, נכון? בעצם למשה רבנו, אף לו אל ארץ זבת חלב ודבש אבי אותנו, ותיתן לנו נחלת שדה וחרן. כלומר, הם מצביעים על הכישלון של משה רבנו, כישלון לכאורה, שלא, זה שהוא לא הצליח לקיים את הבטחתו, להביא את עם ישראל לארץ. זה לא הוכחה מוחלטת בשום צורה. לא, לא מוחלטת, אני לא אומר מוחלטת, אני אומר זה רק שנראה ש... או שעוד 10 שנים נמאס להם שהם... יכול להיות, יכול להיות, זה לא, אי אפשר לומר את זה באופן ברור, אבל בכל אופן הדברים נראים, כאילו לפי העניין, נראים שהם נושאים את הכאב של הכישלון, של אי הצלחה או משהו כזה, כן, ולכן הם מורדים במשה. אבל אתה צודק, זה יכול להיות חודש, זה יכול להיות שנה, תיאורטית גם 10 שנים אחר כך, זה יכול להיות, אנחנו לא יכולים להוכיח, זאת אומרת, כאילו איבדנו את מימד הזמן, אז פה חזרנו לתוך הזמן. פרשת חוקת מחזירה אותנו לזמן ומקפיצה אותנו הישר אל השנה 40. כן, פה אנחנו נמצאים. והמאורעות שקורים אחר כך, היינו חטא משה, מות מרים, חטא משה ואהרון, המסע לכיוון אדום וערד, ארץ הכנעני והעמלקי, ומות אהרון באור ההר, ואחר כך המסע דרומה ומזרחה אל עבר הירדן המזרחי, כולו סיפור רצוף שמתרחש בפרקי זמן די קצרים. כלומר, עם ישראל מגיע בחודש ניסן ל... נו, לקדש, כן, כמו שכתוב כאן, אם אנחנו הולכים הלאה לספר דברים, אפשר את נקודות ציון, ספר דברים מתחיל, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, המדבר בערבה מול סוף וכו' וכו', כל הפסוק הראשון, והיא ב-40 שנה, ב-12 חודש, באחד לחודש, כלומר בשבט. בניסן הגיעו לקדש, כל המאורעות שהזכרנו עכשיו, כולל כיבוש עבר הירדן עד הגעתם לערבות מואב מול יריחו, כן, הראו באותה שנה, ובשבט, בחודש ה-11 של אותה שנה, משה רבנו נועם את הנאום האחרון של חייו וספר דברים, ואחר כך נפטר לפי המסורת בזין באדר, גם לפי החשבון. בסדר? זאת אומרת, יש לנו השנה 40, יש לנו שכוללת את כל זה. עכשיו, האם אנחנו יכולים להגיד משהו יותר מדויק על הזמן שבו קרו הדברים האלה? אז כאן יש לנו עוד עוגן, כן? אנחנו קוראים את הסיפור של אהרון, יאסף אהרון אל עמיו, נכון? כתוב בהמשך הפרשה, בפרק כ' פסוק ב', כן? יאסף אהרון אל עמיו, קח את אהרון אלעזר בנו וכו'. ואז הם בוכים את אהרון 30 יום, ואחר כך מתחיל הסיפור של הכנעני והנסיעה דרומה, וכולי. מתי זה קורה? כן, מתי קורה הסיפור של אהרון? אז כאן אנחנו נאחזים בפרשת מסעי. בפרשת מסעי כתוב, הם משלימים את התמונה. בפרק למד ג' פסוק למד ה'. היה על אהרון הכהן אל אור ההר על פי השם וימות שם. בשנת ה-40 לצאת מישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי ואחד לחודש. לומר, שהמאורעות של מות מרים, חטא משה ואהרון בקדש במי מריבה, ואולי גם המסע לאדום, שכתוב לפני הור ההר, היו בין החודש הראשון לחודש החמישי. באחד לחודש החמישי הוא ראשון לחודש מנחם אב, נפטר אהרון. כל מה שכתוב אחר כך, היינו כנראה מלחמת ישראל בדרך האתרים עם הכנעני והמלכי, ואחר כך הנסיעה דרומה, בדרך ארץ אדום, ואחר כך המעקף דרך המדבר מזרחה, ואחר כך כיבושי עבר הירדן, הראו אחרי זה. כלומר, הם מאורעות שקורים בקיץ, או אולי גם בסתיו, של השנה ה-40 של לצאת בני ישראל מארץ מצרים. אחרי ראש חודש אב, כיוון שכתוב, יותר מזה, אפשר להגיד אחרי ראש חודש אלול, כיוון שכתוב שויבקו את אהרון 30 יום, אז התורה מפרשת שהם לא זזו מאור ההר, כלומר, היה הספד אבל של 30 יום. כך שאפשר לומר שאלול, תשרי, חשוון, כן, כסלב, החודשים האלה, הם החודשים של המסע של הארוך, הגדול, של עם ישראל במדבר.
בסדר, במדבר הכוונה דרומה ומזרחה, תכף נגיד את הדברים בצורה יותר מדויקת. עכשיו ננסה להבין את האוריינטציה ומה קורה כאן, אבל צריך לקרוא עוד כמה פסוקים כדי להבין, אני רוצה להכניס, שניכנס פנימה, להבין את משמעותה של השנה 40, או אפילו אפשר להגיד החצי השני של השנה 40, כן? בעצם שהייתה שנה מאוד מאוד גורלית, מאוד מאוד משמעותית. עם ישראל מגיע לקדש, כלומר אפשר להגיד הוא משחזר את הגעתו בפעם הראשונה בזמן המרגלים לקדש. ומי קדש, כי אנחנו קוראים את זה בזול תפילת הפרשה, כן, בסיפור מרים, פרק כ' פסוק א', לא ממש תפילת הפרשה. נחזור לשם. ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותעמוד שם מרים ותיקבר שם. עכשיו, אנחנו לא יודעים, לא מפורש כאן בפסוק, לשם מה הגיעו לקדש. אבל הם הגיעו לקדש, הגיעו מאיזשהו מקום לקדש. ואז הראה החטא של משה ואהרון, שבגללו נגזר על משה ואהרון שלא ייכנסו לארץ ישראל כידוע, כן? כל הסיפור, המים לא תביאו את הקהל הזה. ומשם אנחנו קוראים, בפרק קו פסוק י' ד', וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל. כלומר, מהי משמע? שמשה רבנו התכוון להוליך את עם ישראל דרך אדום. זה יוצא פחות מ-40 שנה. אבל מה עשה פה? אם לא היה את כל ההסתבכויות האלה, אז הם נכנסים מוקדם מדי לארץ. יכול להיות, כן, זה אפשר לשאול, כן. יכול להיות ש-40 שנה הם ברוטו, כן? זאת אומרת, הם כוללים את ההתחלה, כן? אבל הוא רוצה להיכנס דרך אדום, זה מפורש, נכון? מיד אחר כך. עכשיו, למה הוא רוצה להיכנס דרך אדום, והאם זו מחשבה לכתחילה או מחשבה בדיעבד? בואו נגיד את דרך ההשערה, אנחנו לא יכולים להיות בטוחים, אבל אם אנחנו משחזרים את הסיפור כפי שאנחנו קוראים אותו בכמה מקומות, כשם שעם ישראל הגיע לקדש בשנה השנייה כדי להיכנס לארץ ישראל דרך הר הנגב, מסתבר שגם בשנה 40 הוא הגיע לקדש כדי להיכנס לארץ ישראל דרך הר הנגב. זה לא מה שקרה בסוף. אבל מאוד מאוד סביר שזו הייתה הכוונה בהתחלה. כלומר, בואו נראה עכשיו את הדברים פה. איזה בשביל האוריינטציה, בואו נניח נגיד ערד פה. איזה ערד, ובאר שבע תהיה פה בערך. נראה טיפה למטה, נגיד פה, קדש. בערך פה, בסדר? הורר, פה בערך. לא ברור, בדיוק, אבל יש כמה זיהויים. מכל הזיהויים צריכים להיות בערך באזור הזה, יש מי שיקח את זה טיפה יותר מזרח, כן, זאת אומרת, לכיוון ה... לכיוון הערבה. זה כמובן שאלה שאני רוצה לשאול. בסדר, עכשיו, איפה יושבת אדום? איפה יושבת ארץ אדום? ארץ אדום, פה, כן, כל האזור הזה. כן, ככה, אפשר לפתוח את הקו. זאת אדום. כן, אם יש פה שני נחלים שיש לכם תמונה, זה נחל זרד. וזה נחל ארנון, כן? והימים אשר עבר, נסענו לקדש ברנע, עד אשר עברנו את נחל זרד 38 שנה, עד תום כל הדור, אנשי המלחמה אשר במחנה. משה רבינו, ספר דברים, פרק ב', התיאור שלו, את המסע. עד נחל זרד 38 שנה, הוא מציין את נחל זרד. נחל זרד זה הגבול שבין אדום לבין מואב. בסדר? כי ארנון, בהמשך הפרשה, גבול מואב, בין מואב ובין האמורי. בסדר? זאת אומרת, נחל ארנון, שהוא בערך באמצע, טיפה יותר למטה לדעתי, טיפה אני חושב, כן? כי אתה זוכר שזה שמה, כך אני זוכר מהמפות, זה לא משנה, הוא בערך באמצע ים המלח, שאתם תופסים היום, נחל ארנון, ארנון הוא גבול מואב, אז פה נמצא האמורי. פה יש כזאת שלוחה כזאת של עמון, כן? ופה נמצאת רבת או רבת עמון. כן, גם היום, כן, זאת אותה עיר, את זה אותו מקום. אז כאן נמצא האמורי. זאת אומרת, שעם ישראל נמצא, אולי קדש אנחנו רואים את זה למטה, הממדים לא מדויקים, כן? קדש נמצאת מתחת להר הנגב, כשמגיעים לפה, אז נכנסים לארץ ישראל מדרום, גם בפעם הראשונה, איך הלכו המרגלים, איך היה התכנון, ויעלו בנגב, נכון? ויבוא עד חברון, כן, בערב פה. נכון, זה המסלול הטבעי, נכון? עולים בנגב ומגיעים לחברון. כנראה שעם ישראל בשנה 40 חשב להיכנס באותו אופן, למה הגיעו לקדש?
נכון? כדי להיכנס מדרום לצפון, ככה זה נראה. אחר כך קרה משהו. מה קרה? שמשה ואהרון נענשו שלא ייכנסו לארץ ישראל. אבל עדיין אפשר לשאול את השאלה למה זה צריך להשפיע על ההמשך. כן, זה לא... בסדר, מנהיג אחר, יהושע ייכנס. למה זה משפיע על ההמשך? הם יכולים להיכנס מפה. כלומר, אנחנו יודעים מה היה בסוף. בסוף אנחנו יודעים, בואו נשחזר את זה. כן? אנחנו יודעים שעם ישראל הגיע פה, כן, מול יריחו, אבות מואב, ישב פה, זה אבות מואב במקום הזה, כן? פה יריחו, בסדר? והם יושבים מול יריחו באבות מואב, הם ייכנסו מכאן אחרי שהם יעברו את כל המרחב הזה, כן, כפי שמתואר גם בפרשה שלנו וגם בספר דברים פרק ב', אשר רבנו מתאר. אבל אנחנו לא יודעים למה זה קרה. עכשיו בואו נחשוב על זה רגע בהיגיון, אני רוצה להבין את זה. יש שלוש אפשרויות, תכלס, יש שלוש אפשרויות, כאילו, לעשות את הדרך. נחשוב על זה גם אסטרטגית וגם גיאוגרפית. אפשרות אחת, הפשוטה ביותר, הייתה מתוכננת בהתחלה, ולפי פשט הדברים, גם בשנת ה-40 הייתה מתוכננת, זה להיכנס מדרום לצפון, כיוון שעם ישראל מגיע מפה, נכון, ממצרים. נכון, זאת התנועה. ויכול להיות שגם אחרי 40 שנה, בסדר, אולי הוא הלך גם ככה, אולי הוא חזר, כל זה יכול להיות. אבל בסוף הוא מגיע מדרום לצפון. נמצא במדבר פרן, מדבר צין, שהם חלק, מדבריות שונות שבשם כולל קוראים להם סיני. בסדר, זה, אנחנו תשתשים את זה, בעצם זה קדשי במדבר פרן, פה נמצא צין, כן, כולם מכירים את הנחל צין, כן, אז זה שהולך לערבה, זה הכל אותו דבר, אותו אזור, אבל בכל מקרה מסתובבים בגזרה הזאת, אז ההיגיון אומר שהם עולים את המדבר, ואז נכנסים מים הנגב, איפשהו בין באר שבע לערד, ונכנסים לארץ. נכון, זה היגיון הפשוט, זה מסלול הקצר ביותר, הטבעי ביותר. הייתה עוד אפשרות, היא לא מעניינת לנו עכשיו, אתם זוכרים, לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בירותם מלכה ושם מצרים. היה אפשר לצאת ממצרים וללכת דרך ים, דרך הים, דרך ארץ פלישתים, עזה, כן, שהיא אפשר לומר קצרה ביותר, אולי נוחה ביותר, להנחה מיושבת ביותר, אבל זה כבר מראש נפסל. מרגע שהגיעו למדבר, הם יצאו ממצרים ככה, כן, לא ככה, אלא ככה, זה העיקוף, כן, שהם עשו, אז ההיגיון אומר שאם זה במדבר יהיה לו מדרום, לא עשו את זה. עכשיו, מה האפשרות השנייה? עכשיו, אם יש איזושהי סיבה שצריך לחשוב עליה, להיכנס ממזרח ולא להיכנס מדרום, אם יש איזושהי סיבה, אז הדעת נותנת שמה יעשו? שילכו מכאן, כאילו, כן, על מתחת להר הנגב, ויחתכו מתחת לים המלח, כן, ולא לחצות את ים המלח, ואז ייכנסו דרך אדום, כן, הגבול הצפון אדום, דרך מואב ודרך האמור, כן, זו האפשרות השנייה ההגיונית, אם יש איזושהי סיבה שיבואו מפה, לא ברור מהי הסיבה, כן, אבל אם יש איזושהי סיבה, אל ייכנס מפה. עכשיו נגיד ככה, לפני שאנחנו קוראים בתוך הסיפור, יש שתי סיבות שאפשר להיות על הדעת, כן, אחת יותר נגיד רוחנית או היסטוריוזופית, ואחת יותר מעשית, אסטרטגית, שיכנסו ממזרח ולא ממערב, בלי לדעת מה שכתוב בתורה. כבר, אחד כן לא כתוב בתורה. הראשונה, כפי שהרמב"ן כותב, מעשה אבות סימן לבנים, כלומר, שחזור הכניסה של האבות לארץ כנען. האבות הרי הגיעו ככה, נכון? גם אברהם אבינו כן, נכנס ככה, וגם יעקב אבינו נכנס ככה. הם נכנסו ממזרח לארץ, ולמעשה כשעם ישראל, לאן אברהם הגיע אברהם הראשונה? ויעבור אברהם בארץ? עד מקום שכם, עד אלון מורה. נכון? זאת אומרת, הכניסה הייתה מפה, כן? הגיע מאמצע הבקעה, כן? אז עם ישראל אמנם לא נמצא פה, הוא נמצא פה, אבל מיד אחרי שהוא כובש את יריחו, הוא הולך לגלגל ולשכם. נכון? בשכם קורטים ברית, נכון? זה מקום הברית, כן? הגריזים, הריבל, נכון? זה הסיפור. פרק ח' ביהושע. זאת אומרת, זה בעצם שחזור של הכניסה הראשונה. ועל דרך הרמב"ן אפשר לומר שאין כאילו עם ישראל חוזר על עקבי האבות, והמובן הסמלי של הכניסה הזאת, שזה לא כניסה ראשונה, אלא שזה קיום הברית עם האבות, שזה הליכה בעקבות האבות וכו'. ויש לזה סיבות נוספות שאפשר לדבר עליהן. זה מובן ראשון. מובן או הסבר ראשון, יותר אסטרטגיות. הסבר שני, אסטרטגי יותר, אף על פי שיש היגיון בכניסה, היגיון פשוט של הכי קצר, בכניסה מדרום לצפון, יש גם היגיון אסטרטגי בכניסה ממזרח, כפי שאנחנו מכירים אותו מספר יהושע. כשנכנסים מפה, כן, מול ירושלים, עוד יותר, כן, אז המשמעות היא שנכנסים באמצע הארץ, כן, ואז
התנועה של עם ישראל היא תנועה, כאילו תנועת, כמו תנועת מניפה, כלומר הליכה דרומה וצפונה והשתלטות על כל הארץ. מבחינה אסטרטגית, אנחנו יודעים שזה גם מה שקרה, נכון? נלחמו תחילה עם מלכי הדרום, אחר כך נלחמו עם מלכי הצפון, וכך כבשו את כל הארץ. כשירושלים נמצאת בציר המרכזי, עד כאן יהודה ובנימין, כן, כאן יהודה, כאן בנימין, בשאר השבטים, החלוקה הטבעית שאנחנו מכירים אותה לאורך כל השנים בין דרום לבין צפון, החלק הדרומי והחלק הצפוני של הארץ. אז יכול להיות שיש היגיון אסטרטגי כזה. אמנם, אתם תשאלו, הוא לא הנחה את עם ישראל בכניסה הראשונה, ואולי לא גם בהתחלה, בכניסה השנייה. אז גם אם הוא מהווה הסבר, עדיין צריך להסביר למה התוכנית השתנתה. עוד מה קרה, כן? וגם אם התוכנית השתנתה, למה עם ישראל צריך לעשות את כל הסיבוב הזה, פה זה סדר גודל, אני לא זוכר בדיוק, אבל לרדת מקדש עד כאן, עד אילת, כן? ים סוף, ציון גבר, כן, שנזכר, כולי, ולעלות חזרה דרך המדבר, בעצם היום זה המדבר הסעודי, כלומר ממזרח לירדן של היום, מזרח לרמה הירדנית של היום, שזה ארץ אדום, זאת המשמעות. ללכת בארץ לא נושבת, ארץ צייה ושממה, זו המשמעות של ההליכה הזאת. גם כאן, גם הערבה, זה לא גבל מבחינת האפשרויות, אתם יודעים, כן? היא ארץ מדבר ושממה, אבל אחר כך לקיף את כל המדבר הסעודי עד שמגיעים למואב, ואז חוזרים לארץ שיש בה מים, כן? זה... הרי זה מסע מטורף, כמה המרחק מקדש לפה, סדר גודל של 200 קילומטר, אבל אני לא... תבדקו, אבל משהו כזה, אפשר לעשות גוגל, לראות. זה סדר גודל של 200 קילומטר, זאת המשמעות. או, אני אדייק, אם הם הלכו לפה, הם הלכו הרי לאור ההר, ואז הם ירדו, אז יותר סביר שהם ירדו, יש בזה מחלוקת, אבל יש כאן שתי אפשרות. ללכת מקדש זה פחות או יותר על הציר שאנחנו מכירים היום ככביש 40, בסדר? כאילו, הכביש של מצפה רמון שמגיע לאילת. ללכת מאור ההר זה הציר כביש 90. כן? זה כביש הערבה, כפי שאנחנו מכירים אותו היום. עכשיו, לפי המסלול שמתואר, תכף נראה את זה בפנים, אז הם הגיעו עד אזור של אור ההר, ואז ירדו, כלומר, יותר סביר שהם ירדו על הציר הזה של כביש 90, לא יודע אם זה 200 קילומטר, או אם המשולש מתקצר קצת, אז זה יוצא 180 או 170 קילומטר, משהו כזה, סדר גודל. ואז את כל העיקוף הזה, שהוא עוד 300 קילומטר, עם שלם, כן? עכשיו, ברור שכשאנחנו קוראים בהמשך הפרשה, ויסעו מאור ההר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום, כלומר, דרך ים סוף, כן? לסבוב את ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך. הרי רק שוו בנפשכם, כי צריך לדמיין את זה כדי להבין את המשמעות של הטראומה. שעם ישראל מגיע אחרי 40 שנה מדבר עד פה, עד סף ארץ ישראל, קדש. כן, כולם זוכרים, כן, שקדש זה נקודת הכניסה. ואז כהן מתרחש את התאונה הנוראה הזאת עם משה ואהרון, בסדר, אבל עדיין משה רבנו שולח מלאכים לאדום. זאת אומרת, הוא חושב, בסדר, לא מפה, אז מפה, כן, מאיזושהי סיבה, נכון, הוא שולח אותם לאדום. הוא רוצה לעבור כאן, הוא צריך להבין מה השתנה. בסדר, אז כניסה לכאן, גם אם יש פה תנועה ארוכה יותר, בארץ מיושבת, וכמובן הרבה הרבה פחות, בסוף עם ישראל צריך לעשות את התנועה לתוך ארץ ישראל. כלומר, בוא נגיד, היא גוף טקטי. אבל ללכת עד אילת ולהקיף את כל ארץ אדום, עד מואב, זה טירוף. מתי? באלול, תשרי, כן, אתם זוכרים מה המשמעות שזה מבחינת חום? כן, שהוא אוגוסט, ספטמבר, אני יודע, אוקטובר, כן, זה... זה לפני התחממות הגלובלית. מה זה? זה לפני התחממות הגלובלית. כמו שאתה רואה, כתוב בתקצר נפש, העם בדרך, אין לחם ואין מים, כן, ונפשנו קצה בלחם הגלובלי, הקלוקל. אין, נו, אתה רואה שזה היה אותו דבר, כן? ברור. מה זה בתקצר נפש העם בדרך? באמת, כמה אפשר? נכון? זאת אומרת, זה... כן? אני ככה, אם אפשר לדמיין, אבל זה לא, זה יותר גרוע, כן? הדבר הכי קרוב שאפשר לחשוב עליו בדורות האחרונים, כן, שדומה לזה, זה אוניות המעפילים שמגיעות אחרי השואה מאירופה, כן, תחשבו על זה, ומגיעות לסף ארץ ישראל, ואז הן נלקחות, כאילו, מגיעות חונות בנמל, אסור להם לרדת, ואז הבריטים לוקחים אותם חזרה לאירופה או לקפריס. כאילו, תחשבו כאילו שזאת הסיטואציה. אז ותקצר נפש העם בדרך, זה כל כך מובן מבחינה נפשית, כן, ויתבר העם באלוהים ובמשה, מה שכתוב שם, כן, להבין את הסיפור. אז זאת, בסדר, זאת התמונה, כן, שתהיה תמונה. עכשיו, צריך להבין מה קרה פעמיים.
כלומר, מה קרה שלא נכנסו מקדש והחליטו להיכנס ממזרח, ומה קרה שלא נכנסו ממזרח, אלא החליטו ללכת דרומה, כן? ועשו את כל הסיבוב, לסבוב את ארץ אדום, כשהכניסה היא אחרי איגוף שדרך המדבר הסעודי, המדבר הערבי, כן? אל סף יריחו. כלומר, כאן, התורה מספרת לנו כאן סיפור שקשה להבין את משמעותו, זאת אומרת, אין לנו בפרשה, אחר כך פסוקים מפורשים. עכשיו, נגיד ככה, יש עוד כמה, זה ארוך מדי לשיעור קצר, אבל יש עוד כמה שאלות שצריך לשאול על טיבו של המסלול, שבנקודות מסוימות גם פורצות מחלוקות, אבל התיאור שתיארתי עכשיו, אני מקווה שהוא מספיק, כן? יש פה הרבה הרבה חיצים, אבל שבסופו של דבר העם נוסע מקדש, אני עכשיו אסמן את המסלול, מי שמתואר אצלנו, לכיוון הור ההר, ואחר כך, וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב כי בא ישראל דרך האתרים, כלומר, הוא נמצא אי שם מול ערד, זה סמוך לאור ההר, זה לא הבדל גדול, ואז יש מלחמה אי שם באלו, בין הכנעני, כן, למלך ערד עם ישראל, ואיש ממנו שבי, מידר, נדר למור, אם תודתי את העם הזה, בידי וחרמתי את עריהם, ועם ישראל מנצח וקורא למקום ההוא חורמה, משהו כזה. ואז, ויסעו מאור ההר, לסבוב את ארץ אדום, כי האדומים סרבו. נכון? זאת אומרת, אז זה קורה, זה הדרך הזאת, בסדר ככה, ואז הם עושים את זה. זה מה שמתואר בפרשה שלנו באופן פשוט. שנייה, רגע, תן לי עוד רגע אחד. אני רק רוצה להראות לכם, לא צריך לעשות את כל המבנים, רוצה להראות לכם שבספר דברים משתמע קצת אחרת, ואתם תסתכלו לבד שבפרשת מסעי בכלל העסק מסתבך במסעות במסעי. אבל זה אני לא עושה עכשיו, אני רק נראה את דברים, שהוא יותר קרוב לפרשה שלנו, אבל גם יש שם איזה תמיהה. תראו, בפרק א', אחרי הסיפור של המעפילים, שהוא לא, בשנה השנייה, כן? מיד אחרי המרגלים, כתוב, ותשובו ותבכו לפני השם, רואים את הפסוק, כן? פסוק ממהי. פרק א', פסוק ממהי. ותשובו ותבכו לפני השם, ולא שמע השם בקולכם, ולא האזין עליכם. הפסוק סותם, כאן אומר, ותשובו ותבכו לפני השם, מה בדיוק זה היה? איפה, מה היה הבכי הזה, כן? מה מדובר? המעפילים, אנחנו מכירים את הסיפור. רגלים, אנחנו מכירים את הסיפור. אבל מה זה ותשובו ותבכו לפני השם? יכול להיות שמשה רבנו מוסיף מידע שלא היה מפורש בתורה, שהוא שעם ישראל סביר, כן? שבו ובחו והתחננו להשם שיבטל את הגזרה של 40 שנה ויכניס אותם לארץ ישראל, והשם לא הזין להם. כן? ויכול להיות שמשהו מזה בא לידי ביטוי בדתן ואבירם, כמו שנזכר קודם. שמרד קורח ודתן ואבירם קשור לטראומה ולעונש של חטא המרגלים, כמו שאליתם לפני כן. גם זה יכול להיות. אבל אז מה כתוב? ונפן וניסה המדבר הדרך ים סוף, כאשר דיבר השם אליי, ונסו את הר סעיר ימים רבים. כלומר, מה מתואר כאן, לפי מה שכתוב כאן? שהם נוסעים דרך ים סוף, משמע לכיוון אילת, ציון גבר, כן? כמו שכתוב בפרשה שלנו, אחרי שהם היו בקדש ימים רבים, ואז ויאמר השם אליי לאמור, רב לכם, סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. ואת העם צב לאמור, אתם עוברים מגבול אחריכם, בני ישראל ויושבים בשעיר. מה זה צפונה? זה הציר הזה שמסומן כאן בירוק. כן, צפונה הכוונה ממזרח לארץ אדום. אל תתגרו באדום, אל תתגרו. כאשר התנועה נעשית מכאן. כאילו משה רבנו מדלג, לכאורה, כאילו מדלג, על הסיפור שנמצא בפרשה שלנו, שבו עם ישראל חוזר קודם כל לקדש, ומנסה להיכנס מקדש, ואחר כך מנסה להיכנס מאדום, וזה לא הולך, אז הוא יורד למטה. כאילו הסיפור כאן מסופר באופן רציף, כאילו הם יורדים מיד, לא מיד, הם יושבים בקדש ימים רבים, ואז הם יורדים למטה. עכשיו, יכול להיות, כך אפשר לתרץ, שפשוט הסיפור מסופר בקיצור. מה שכתוב, ותשבו בקדש ימים רבים קיימים אשר ישבתם, הכוונה שעם ישראל נסע הלוך וחזור, כמו שמתואר במסעות, וקדש היה המרכז שעם ישראל היה סביבו, והם הגיעו לקדש בשנה 40, כמו שמסופר הפרשה שלנו, ואחר כך ירדו. אבל מבחינת נגיד הסיפור נטו, הסיפור מתואר כאילו הם ישבו בקדש עד שהוחלט לרדת למטה ולא להיכנס לאדום. ואין תיאור של ניסיון להיכנס לאדום, אלא ציווי מראש להקיף, פנו לכם צפונה, ולא להיכנס לגבול ארץ אדום, כי מה שכתוב בפרשה שם, נשמרתם מאוד, אל תתגרו בה, כי לא אתן לכם מארצם עד מדרך כף רגל, כי ירושה לעשיו אתה תהיה תר שעיר. ההזרה הזאת קשורה לפנו לכם צפונה מאילת ומציון גבר, מכאן, עד שמגיעים לנחל זרד. הפרשה שלנו, המפגש עם אדום הוא ממערב, הוא לא ממזרח. כשמשה רבנו שולח מלאכים אל אדום,
שולח מלאכים מקדש. כלומר, שהוא רוצה לעבור ככה. נכון? זאת הכוונה. הוא רוצה לעבור ממערב למזרח כדי להגיע ממזרח לים המלח אל ארץ האמורי ולהיכנס, כמו שאנחנו יודעים בסוף, מיריחו. זה להבין את העניין. עכשיו השאלה, כמו ששאלתי קודם, למה? כן, מעבר למה שכבר נאמר על האבות ועל השיקול האסטרטגי, אומר, זה לא הנחה את עם ישראל בכניסה הראשונה. כן, אז, וגם לכאורה בתחילת הכניסה השנייה בשנת ה-40 זה לא הנחה. אז השאלה היא למה? מה קרה? כן, מה המשמעות של זה? אז משהו נגיד על זה, גם זה, כדי להגיד את זה באופן שלם, זה עריכות דברים, אבל בכל אופן, לא להישאר רק עם התיאור והשאלות, אלא להגיד משהו. בוא נקרא את הפרשה שבה מתואר הסיפור של אדום. בפרק כ' פסוק י"ד. וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלאה אשר מצאתנו. וירדו אבותינו מצרימה, ונשב מצרימים רבים, ויראו לנו מצרים ולאבותינו, ונצעק אל אדוני וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוצאנו ממצרים, והנה אנחנו בקדש עיר קצה גבולך. נעברנה בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מי באר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבולך. כן, דברים מרגשים, ניסיון של התקרבות, כן, בקשת רחמים, אחווה. יאמר אליו אדום לא תעבור בי פן בחרב ויצא לקראתך. אמרו אליו בני ישראל למסילה נעלה, אם ממך נשתה אני ומקנאי ונתתי מכרם, רק אין דבר ברגלי יעבורה. יאמר לא תעבור, ויצא אדום לקראתו, בעם כבד וביד חזקה. וימאן אדום נתון את ישראל עבור בגבולו, וית ישראל מעליו. אז עם ישראל, משה רבינו מחליט לא להיכנס לארץ אדום. למה לא להיכנס לארץ אדום? לפי מה שמפורש בפסוקים לפנינו, בגלל שאדום לא רצה לתת לעם ישראל לעבור בגבולו, פן בחרב אצא לקראתך, כן, קשה שלא לשמוע כאן את מה שנאמר לעשיו, נכון? שימוש במונח פן בחרב, כן? על חרבך תחיה, נכון? כאילו זה איזה הדהוד ממקום ישן, כן, פן בחרב, זה ביטוי ככה, ביטוי מיוחד, על חרבך תחיה. ואכן אדום מסרב, לא תעבור, ויצא אדם לקראתו בעם כבד וביד חזקה. למה משה רבנו נמנע ממלחמה איתם? זאת אומרת, יש כאן הסבר ברור, שבו אנחנו מבינים למה הוא לא נכנס לאדום בסופו של דבר, כי אדום מאיים עליו. אדום יוצא בעם כבד וביד חזקה, אבל למה עם ישראל לא בוחר להילחם? בהמשך הפרשה אנחנו נראה שהוא בוחר להילחם. כן, תראו ב... וישלח מלאכים בפרק כ"א, פסוק כ"א, וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי לאמור, אברה בארצך, לא ניתה בשדה ובחרב, לא נשתה מי באר, בדרך המלך נלך עד אשר נעבור גבולך. כן, כמו אצל אדום. ולא נתן סיחון את ישראל לעבור בגבולו, גם זה כמו אדום. אפשר היה להמשיך, ויצא אדום לקראתו בעם כבד וביד חזקה. מה כתוב? ויאסוף סיחון את כל עמו, ויצא לקראת ישראל למדברה, ויבוא יעצה, וילחם בישראל. ויכהו. ישראל, לפי חרב, הירש את ארצו מארנון עד יבוק, עד בני עמון, כי אז גבול בני עמון. אין, אז אנחנו רואים שעם ישראל נלחם עם סיחון. כן, הוא לא נמנע מלחם עם סיחון. אז למה הוא לא נלחם עם אדום? לא כתוב. נכון? ספר המדבר לא מפרש. למה הוא נלחם עם סיחון? סיחון יוצא לקראתו. אז למה הוא לא נלחם עם אדום? וגם יש רמז. כתוב לגבי בני עמון, כי אז גבול בני עמון, נכון? זאת אומרת, כתוב שעם ישראל מכה את ארצו מארנון עד יבוק, כן, יבוק זה באמצע הערבה, ארנון יבוק יותר למעלה, כן, נחל יבוק באזור, נגיד, מול אדם, כן, של היום, זה יבוק, גשר אדם, אז הוא לוקח את ארץ האמורי מארנון עד יבוק עד בני עמון. מה זה עד בני עמון? עד הגבול המזרחי, מה שציירתי. למה? כי אז גבול בני עמון, אז שוב יש נימוק. אז גבול בני עמון, אז הוא לא נכנס לעמון, יכול היה להיכנס, אבל לא נכנס, כי אז, וגם היה אדומי, ויצא אדום לקראתו בעם כבד ויד חזקה, אבל את האמורי כן. טוב, התורה לא מסבירה למה. עכשיו אפשר להגיד שהאמורי היה יותר חלש, או אפשר להגיד שהאמורי היה אין ברירה. כלומר, היה אפשר לעקוף את אדום, היה אפשר לעקוף את מואב, אומרים, זה מה שהם עושים. מוקפים אותם ממזרחה, למרות שזה סיפור קשה ביותר. ואפשר לא להסתבך עם המון, אם רוצים, אבל אי אפשר
לא להילחם עם האמורים, האמורים צריכים להילחם, אחרת הם לא יכולים להיכנס לארץ. אז אפשר להגיד, זה אין ברירה. אפשר להגיד שזה שיקול טקטי, כן, שהאמורי יותר חלש. כל זה לא, לא מפורש הפרשה. עכשיו, זה באמת דבר שהוא ככה מעורר הרבה מחשבה. למה התורה לא, לא אומרת לנו, כאילו, מה הסיבה לשינוי הפתאומי הזה, להסתה, להסתה של המסלול? אז יש לנו שתי דרכים. דרך אחת היא לסמוך על מה שהיא ברור שהיא נכונה, אבל אולי יש עוד דרך. כן, מה שאומר עכשיו זה ודאי אמת, אבל אולי זה לא כל האמת. לסמוך על משה רבינו בספר דברים, ולומר שההסבר לכך שהם לא נכנסים לאדום, לאמון ולמואב, ומקיפים אותם ממזרח, ונלחמים רק עם האמורי, תמון בדברים של משה רבינו בספר דברים. למה לא נכנסים לפי משה רבינו פרק ב' לאדום, למואב ולאמון? כדי שהקדוש ברוך הוא אמר, אל תתגר בם. כי ירושה לעשיו נתתי את הר סעיר, כי לבני לוט, מואב ואמון, נתתי הירושה. כי השם ציווה לא להיכנס אותם למלחמה, מפני שהירושה שלהם, את ארצותיהם, כלומר את עבר ירדן המזרחי, היא לגיטימית. נכון? זה אפשר לסמוך על הדברים של משה רבנו, ולומר שזאת הסיבה. אז מה ההבדל בין אדום ואמון לבין האמורי? לא שזה אז וזה אז וזה פחות אז. אלא שאם אדום היה מסכים שנעבור דרכם, אז היינו עוברים דרכם. הכיוון שהוא לא הסכים, יש לנו אילוץ חוקי, מצוות השם, שלא להילחם איתם. ולא שאנחנו מפחדים מהצבא שלהם יותר מהצבא של האמורי, אלא שאנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא יותר מאשר, כן? יותר מאשר מהם. ולכן בהכרח הולכים מסביב, היינו שמחים שהדרך תהיה קצרה. הדרך היא ארוכה, לא הייתה ברירה אלא להילחם. אבל עם האמורי אין לנו שום תנאים מוקדמים, והקדוש ברוך הוא לא... לא ציווה להם לא להילחם, ועוד להפך, בספר דברים משה רבנו אומר ולא עבה סיחון מלך חשבון האווירנו בו, כלומר הוא לא הסכים שאנחנו נעבור בתוך ארץ האמורי למרות ששלחנו, למה? כי הקשה השם אלוקיך את רוחו ואימץ את לבבו למען תיתו בידך כיום הזה. פורש שהשם רצה שנילחם באמורי ורצה שנכבוש את ארץ האמורי. וכבר אמרו חכמים, גם זה יש רמז בפרשה, יותר מרמז, שארץ מואב טהרה בסיחון. כלומר, שהרי כל האזור הזה שבו יושבים האמורי סמוך לעבר הירדן, כן, בעצם האמורי יושב כאן מנחל ארנון, עד פה נחל יבוק, וכאן יושב, כאן נמצא גלעד, וכאן נמצא בשן, שהם הארץ של אוג מלך הבשן, נכון? והתורה קוראת גם לאוג מלך הבשן האמורי. אני אקח את הרצאה מיד שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן. שני מלכי האמורי הם סיחון ואוג. וכל הארץ הזאת, שמצפון לנחל ארנון, הפכה להיות ארץ ישראל, נכון? בני גד, ראובן וחצי שבט המנשה. נכון? הם מתיישבים בחבל הארץ, חצי שבט המנשה. יושב באזור הבשן, והגלעד ועבר הדן המזרחי מול האזור הזה שאני מסמן אותו בין היבוק לבין נחל ארנון, שייכים לבני גד ובני ראובן. אז התורה אומרת מפורש שהארץ הזאת הייתה צריכה להיות שייכת לעם ישראל. אפשר לומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זה יכול להסבר שלישי, וזה לא כתוב בפרשה, רצה הקדוש ברוך הוא שנלך לעבר הדן המזרחי, כדי שהארץ הזאת תהפוך להיות שלנו, בני גד ובני ראובן. אמנם לא נראה ככה ממדבר למד ב', נכון, מדבר למד ב' נראה שמשה רבנו מופתע מאוד מסיפור שבני גד ובני ראובן, והוא זועם עליהם וצועק עליהם וכו', ורק בדיעבד בגלל הבקשה שלהם זה קורה. טוב, אפשר לומר, אנחנו רואים בהרבה מקומות, כך היה בו בזמן סיבתיות ארצית, היסטורית, אבל יש סיבתיות אלוקית, כך רצה השם, שעם ישראל יגיע משם, יכול להיות. אבל גם זה לא, בשלב שזה שמשה רבנו שולח לארץ אדום, גם זה לא משכנע, כלומר, אין לנו, אנחנו לא מבינים עד הסוף למה משה לא לוקח את עם ישראל כמו שהיה מתוכנן מקדש ומלא אותם למעלה. למה הוא צריך ללכת מסביב? ושוב, לפי מה שאנחנו רואים עכשיו, אז אם הכל היה קורה כשורה, אז עם ישראל היה הולך מזרח הדרך אדום ועולה מיד לארץ האמורי, אבל לא נכנס מדרום לצפון. לא נכנס דרך קדש, דרך הר הנגב, כמו שהיה מתוכנן בשנה השנייה, וכנראה כמו שהיה מתוכנן גם בשנה 40 בהתחלה, לפני שחטא משה רבנו. וכיוון שזה לא הלך כשורה, היו צריכים לסבוב את כל ארץ, לסבוב את כל ארץ אדום. זאת הנקודה שאפשר להגיע לעד עכשיו. נו, אז נמה, מה יכול להיות? כאילו, מה...
מה יכול להיות מה יכול להיות ההסבר לזה? זאת אומרת, כאן אנחנו תלויים בהשערות. אני אגיד לכם עוד נתון שהעסיק אותי, וזה כמעט צריך לסיים כבר. ככה שישאר למחשבה, צריך לחשוב על השאלה הזאת. אני מזכיר עוד דבר שאתם צריכים לראות את התמונה המלאה, צריך לראות בפרשת מסעי את סדר המסעות, שם זה עוד יותר מורכב. כאילו, מה שצריכנו להציג עכשיו משהו יחסית, אפשר מוכח מתוך הפסוקים, אבל גם פה יש כמה בעיות, אבל שלא נכנסתי אליהם. אבל בפרשת מסעי זה יותר מורכב. אבל עוד נתון אחד שאני רוצה לשים אותו לשולחן. והוא, משה רבנו ואהרון חטאו שניהם בימי מריבה בקדש. נכון? הם המי מריבה שרבו בני ישראל את השם ויקדש בה, כן? יכול להיות שזה להקדישיין, זה גם משחק עם המילה קדש, עם המקום קדש. אבל יש הבדל בין משה ואהרון. שניהם נגזר עליהם שלא ייכנסו לארץ. כן? שיש מאלה שימותו לפני הכניסה. אהרון מת מיד, תכף ומיד, נכון? זאת אומרת, באותה שנה, והוא לא ממשיך עם עם ישראל את המסע האחרון, המסע של כיבוש עבר הירדן. מת באור ההר, בוכים אותו 30 יום וכו'. בן כמה היה אהרון? בן 3 ו-20 שנה במותו. משה מת רק רגע לפני הכניסה לארץ, בערבות מואב, נכון? בזין באדר. מה ההבדל ביניהם? ומשה היה בן 120, נכון? ואם אהרון נשאר בחיים, יותר ממה שאמר הקדוש ברוך הוא בריא ימיו 120 שנה, זה רק כדי שיזכה להיכנס לארץ ישראל, כאילו ברגע שנגזר עליו שלו, אין לו מה לעשות כאן, וגם משה בן 120. כן, למה משה נשאר בחיים? מה ההבדל בין משה לאהרון? אם נגזר שהתחלף המנהיגות, הייתה צריכה להתחלף המנהיגות. גם זאת שאלה שצריך להבין כאילו, בתוך הפרשה, מה ההבדל ביניהם? כאילו, למה הגזירה על אהרון שונה מהגזירה על משה? מה אנחנו רואים? שבפועל, משה רבנו הנהיג את עם ישראל במסע בעבר הירדן, מסע הכיבושים בעבר הירדן, גם האיגוף ממזרח לארץ אדום, וגם אחר כך כיבוש האמורי וארץ עוג מלך הבשן, שני מלכי האמורי. זה אנחנו רואים בפועל. במובן הזה ברור שיש הבדל בין משה לאהרון, כי לאהרון אין תפקיד אסטרטגי, הוא לא מנהיג. אז לא צריך אותו שם, אבל משה יש לו תפקיד. אבל יש לשאול, רגע, בסדר, ברור שלמשה יש תפקיד, אבל משעה שלא נגזר עליו, שנגזר עליו שלא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל, אז צריך להחליף אותו ביהושע. ויהושע צריך לעשות את זה, כמו שקרה אחר כך. בסוף הרי יהושע יעשה את זה, אבל לא משה. אז למה זה לא קורה עכשיו? למה זה לא קורה באותו רגע? כן? אם כך נגזר. אז אני מציע לחשוב על הבעיה ולחפש כיווני תשובה דרך כל הדברים שאמרנו עכשיו. כלומר, היתרון האסטרטגי של הכניסה מול יריחו, כן, ארץ ישראל דרום צפון, ההליכה בעקבות האבות, אבל זה לא מספיק, כי בהתחלה תכננו להיכנס מדרום, נכון? הסירוב של אדום צבאי, יצא אדום לקראתו בעם כבד ועם חזקה, פן בחרב יצא לקראתך, כי אז גבול בני עמון, והשאלה של המנהיגות, כלומר, הגזרה זה נגזרה על משה ואהרון בעקבות החטא, שלא ייכנסו לארץ ישראל, והבחנה ביניהם, אהרון מת עכשיו, ומשה מת ממש על סף הכניסה לארץ. אני צריך להזכיר עוד דבר, שתחילת פרשת ויתחנן כתיב, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך, אברה נא ויראה את הארץ הטובה. מה פירוש אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה? מה, באיזה מובן? מה, יציאת מצרים? זה לא רלוונטי. אני חושב שפשט הפסוקים הוא, שמשה אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא אומר לו, תעלה להר העברים, להר נבו ותמות. כתוב כבר בספר במדבר, פרשה הבאה, שתי פרשות, סליחה, פרשת פנחס, כתוב, שהשם מצווה את משה לעלות אל הר העברים. זה אומר השם אל משה, עלה אל הר העברים הזה, הוא ראה את הארץ שנתתי לבני ישראל, זה פרק כ"ז, פסוק י"ב, וראית אותה ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך, כאשר מריתם פי במדבר צין, עם מריבת הידע להקדישני, הם מי מריבת קדש, מדבר צין. אז אחר כך משה רבנו מתפלל. משה רבנו מתפלל על זה. עכשיו, מה טיבה של התפילה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, כבר התחלת להראות אותי את גודלך ואת ידך החזקה, לא בעבר ביציאת מצרים, אלא עכשיו, בקרוב ממש, בכיבוש ארץ ישראל, בכיבוש עבר הירדן המזרחי. הרי זכיתי לראות את גדולתך בכיבוש סיחון ובכיבוש אוג. עכשיו, זה קרה ממש עכשיו. התחלת כבר להראות אותי, אז תמשיך.
כן? זאת אומרת, זו בקשה שבאה מתוך המאורעות של כיבושי עבר הירדן. ומשה רבנו מרגיש שלמרות שנגזר עליו שהוא לא יעבור, השם נותן לו את הזכות להוביל את עם ישראל בתחילת מסע הכיבוש אל ארץ ישראל, וכפי שאנחנו יודעים דה פקטו, בארץ ישראל, כי בני גד ובני ראובן מתיישבים בארץ שהנחיל אותה משה. ויש כאן שניות במסר, כי מצד אחד נאמר לו לא להיכנס, אבל אם ארץ בני גד ובני ראובן עבר הדן המזרחי תחשב לארץ ישראל למסגרת החלוקה, כמו שכבר כתוב במדבר בהמשך, 9.5 שבטים נוחלים לעבר דן המערבי, ו2.5 שבטים נוחלים במזרחי. זאת אומרת, זה חלק מנחלת ארץ ישראל. אז משה כן נכנס. ולכן הביטוי הוא, ברנה והראה את הארץ הטובה אשר מעבר לירדן. הוא לא אומר, ברנה והראה את ארץ ישראל, או ארץ כנען, או וכו'. אלא הוא אומר, אני כבר נמצא פה, אני כבר בפנים, כן? זה מה שהסיפור עשה. אז אם אני כבר נמצא בפנים, אז למה אני לא יכול לעבור את הירדן? ולראות גם את הארץ הטובה. כן, זה הכינוי, הטובה במובן זה שהיא המשובחת יותר וכו'. חז"ל לומדים מזה עניינים שקשורים לתרומות ומעשרות בעבר הירדן, כן, שזה, כן, צריך להפריש, לא צריך להפריש, אז נגיד הרי פתורה, שזה לימודים הלכתיים. אבל במובן שהפנימי של משה רבנו, זאת הרגשה שלו היא שאני כבר בפנים, אני כבר באמצע הדרך, אז תן לי לסיים. לא שעוד לא התחלתי. ויכול להיות שזה עצמו יכול להוות... יכול להוות כיוון להסבר לשינוי הגדול שאירע. כלומר, לא רק השאלות האסטרטגיות שהיו כל הזמן, אבל הן לא היו מכריעות, כלומר, כניסה מהמרכז. לא רק ההליכה בעקבות האבות, כן? לא רק זה. לא רק הסירוב בפועל של ארץ אדום, ולא רק הסיבה שידועה לנו בסוף, שאסור להילחם עם ארץ אדום. כן? לא, כל הדברים האלה הם מסבירים חלקיים, מסבירים חלק מהתנועות. אלא השינוי המהותי שאירע ביחס לכניסה לארץ ישראל, שקשור במנהיגות של משה רבנו, קשור במעמד שלו, הוא המכריע, כן, לשנות את אסטרטגיית הכניסה, את כיוון הכניסה מדרום לצפון, אל כניסה ממזרח למערב, מיריחו, ערבות מואב, למרכז ארץ ישראל. עכשיו, זה לא עומד רק על זה. אבל בסוף השאלה למה ככה ולא ככה, זה עומד על זה. עכשיו צריך לבאר את זה עוד, שעה כבר 9:15, יש דברים שכתובים עלי ספר, אתם יכולים לקרוא את זה בדיון בפרק ב' של ספר דברים, כן, שעוד נכתבו שם, אבל אני, מה שהתכוונתי זה לא לפתור את כל הבעיות, אלא רק לעשות סדר, כאילו, זה להבין מה קורה שם, מה קורה בפרשה, כלומר בחלק השני, מתי היא מתרחשת, איפה היא מתרחשת, מה הייתה המשמעות של הניסיון להיכנס מקדש ואחר כך התנועה, מזרחה לכיוון אדום, הנסיגה, אור ההר, הירידה למטה, וההבנה של התפנית הגדולה שהראה בכניסה לארץ ישראל, ויש לה משמעויות מרחיקות לכת. אחר כך מבחינה היסטורית, מבחינה רוחנית, זה שונה לגמרי, כמו שזה שונה להיכנס בספינות מעפילים מאירופה לארץ ישראל, זה שונה להיכנס מקדש לארץ ישראל, שונה להיכנס מהאמצע לארץ ישראל. תחשבו, אני רק בשביל להמחיש את זה למשפט אחרון, כשאם נכנסים מדרום לצפון, חברון הופכת להיות תחנת השער הכניסה, כן? המקום המרכזי. כן? אם נכנסים ממערב למזרח, דרך הים, אז מי מרכזי? ירושלים. לא, תל אביב. מי? כן? זה הדור האחרון. כן? הכניסה שלנו, כן? יפו. נכון? מי כאילו, שער הכניסה לארץ ישראל, כמו שכאילו מכונן את התודעה, תל אביב. כולנו מרגישים את זה, חווים את זה ב-100 שנים האחרונות. ואם נכנסים ממזרח למערב, כלומר יריחו, גלגל, שכם, ירושלים, כן, הבית אל, ירושלים וכולי, אז ההר, כן, והציר הזה, שנקודה מרכזית אחת שלו זה שכם, אחר כך חברון, כשנעים דרום, אבל בסוף תהיה ירושלים בהכרח, כן, כי היא הציר המרכזי, היא מול יריחו, כולנו יודעים את זה, נכון? כן, עלייה ישרה מול יריחו, היא תהפוך להיות הציר המרכזי. זאת אומרת, זה אוריינטציה אחרת של הארץ, כן? תפיסה אחרת של הארץ. יש לזה המון המון משמעות. הגיאוגרפיה תספר בסוף את הסיפור של ההתיישבות. אז זה גם עוד מחשבה, זהו, די. יש עוד, לא סיימן. הרב, אבל לא הבנתי, אתה אומר לגבי משה, שבגלל שהוא, בגלל, זאת אומרת, למה עושה את הסיבוב הזה? בגלל הסיפור של הכניסה לארץ, או כאילו מה... אז תראה מה כתבתי, זה רק כך נראה. בסדר, אמרתי שבוא, לא אכנס עוד ל... זה קשור... כאילו זה... לא, תורות, אני רוצה להסביר את זה. כן, אבל את הבעיה באמת של לסבוב את ארץ אדום, כאילו, לא פתח את הראשי. כאילו,
למה עברנו דרך? אמרתי, אני כן אמרתי כמה דברים. אמרתי, לפי פשט פשוטו שמקרא הפרשה שלנו, זה מסיבות טקטיות, כי יש צבאות חזקים. לא, אני מדבר כאילו לעבור דרך אילה, כאילו ירדת כל כך הרבה דרך. כן, אמרתי, כן, מה לעשות? צריך להקיף את אדום. אפשר אבל גם להקיף את אדום ככה. אי אפשר. כי זה בתוך אדום, מה זה להקיף? זה לחצות אותה. זה אדום, כן, כן, אי אפשר, לא, ברור. לא, זה מובן יותר פרשה, או בגלל מה ששם אמר, הוא יצטרף מה ששם אמר, שלא לרשת, לא להסתכסך איתו. וכאן יש, אני רואה שכתוב כאן שיש שתי דעות לקדש, שקדש היא כאן, ושקדש היא כאן, ואז בעצם זה פותר את הבעיה. זה לא, זה קדש אחרת. פה, קדש הזאת, זה לא יכול להיות קדש הזאת. זה נכון שקדש יש כאן מקומות שנקראים קדש, יכול שיש עוד קדש פה. פה כתוב קדש על גבול אדום. כן, זה דבר. אבל קדש זה לא רלוונטי, הם לא הגיעו לפה. לפני כן זה ברור מכל המיקום. אם אחר כך נמצאים בערד, זה לא יכול להיות שנמצאים. על הרער. אין שום אפשרות. בסדר? כל ההור ההר והערד, בלי ספק נמצא. לכן קדש צריכה להיות פה. הכי סביר שזאת הקדש שאנחנו יודעים.